啊。כל המצב שלנו במדינה, אז יש הרבה מוות בסביבה. והיה לי שיחה עם מישהו שיש מוות קרוב אליו, הוא אומר לי, אבל מוות זה קבוע. את כל הזמן אומרת, הכל הרי משתנה וחולה, אבל מה זה, המוות זה קבוע, בן אדם נעלם, זהו. הוא לא שם יותר. אוקיי, מה את שואלת אותי? מה אתה אומר? מה אני אומר על זה? לא, כלומר, עניתי על מה שחשבתי שנכון, אבל... זה אומר, האדם מת, נכון? אז אני שואל אותך, מהו האדם? זה הכל? רצפה חומה. זה האמת של הרצפה, אני שואל מה האמת של האדם. לא יודעת. אז רובנו לא יודעים מהו האדם, מה זה להיות אדם. אז אנחנו מתייחסים בעיקר לגוף הזה. הגוף הזה יש לו לידה, יש לו גם מוות. אבל אם את זה רק הגוף, רוב האנשים מאמינים שהם זה רק הגוף. אז הם נצמדים לגוף. ובדור שלנו מאוד רוצים לשמור על הגוף. מאוד לטפח את הגוף, אבל אין מה לעשות. לא משנה כמה אוכל טוב תיתן לגוף הזה, וכמה תמרוקים תדאג לגוף הזה, וכמה מתיחות תמתח את הגוף הזה, לא משנה מה. בסוף הגוף הזה יזדקן, יחלה וימות. אם אתה מזדהה שאתה הגוף, אז כן, יש סוף. אבל אם אתה מסיר את הטבע האמיתי, אתה יודע, אתה זה לא הגוף. אז אנחנו נותנים לזה כמה דוגמאות, כי מילים לא יכולות להגיע לנקודה הזאת. רק חוויה ישירה, רק תרגול. אז זה כמו אנחנו רואים, מספר סוגים של מים. מים מתוקים, מים מלוחים, מי נהרות, מי ים, מים מזוקקים, מים חיים. יש המון סוגים של מים. אולי אפילו הטעם והמרקם, צבע, יש שונה בין אחד לאחד. אבל הם כולם חולקים את אותו H2O, את אותה מהות. אז אם אני לוקח מים, ואני מחמם אותם ל-100 מעלות, אז המים מתים, הופך לידים. ואם אני לוקח את הידים האלה במחל עיבוי, ומקרר, שוב, המים נולדו. אז אנרגיה כל הזמן משתנה. אם אני אקח את המים ואני אפיל למינוס 4 מעלות, זה הופך לקרח, אז המים מתו, הקרח נולד. אני אקח את הקרח ואני שוב אחמם, אחזור להיות מים. אז כמו שזן מאסטר אמר, כל דבר הופיע ונעלם. אותה אנרגיה משנה המון צורות. אבל אם תזדהי עם הצורה, לא תדעי את הטבע האמיתי. כשהצורה תשתנה, המון סבל יופיע. ואם את יודעת את הטבע האמיתי, לא תצמדי לצורה. אז כמו בדוגמה הזאת, חממי את המים, הופכים להיות עדים, או תקררי את המים, צריך להיות קרח. אז אנחנו אומרים, המים מתו, הקרח נולד. אפשרת את הקרח, הקרח מת, המים נולדו. ככה האנרגיה כל הזמן משנה צורות. והטבע כל הזמן מלמד אותנו את זה. אבל אנחנו נצמדים לצורה ולשם. אז אנחנו לא יכולים לראות את זה. אבל אם אתה מתרגל, אתה לא נצמד, לא לשם ולא לצורה, לא נצמד לגוף הזה, אז אתה מבין, הגוף הזה יש לו חיים ויש לו מוות. הטבע האמיתי, אין בו לא חיים ולא מוות. אם זה מעניין את החבר שלך או את האדם שדיברת איתו, אז תגיד לו, שבוא תרגל איתך במרכז שלך. וישיג בעצמו, כי מילים לא יביאו את זה. וזה כל כך מרתק, כי זו תפיסה, היא קיימת בכל המזרח, אבל במזרח הרחוק לקח את זה מאוד לקצה, עד כדי כך שאין חשש מפני המוות. אפילו למות מוות חזק, אנחנו רואים את זה בסרטים, הסמוראי, אוקיי? או אם הוא איבד את הפנים, עושה חרקירי, אומר, אתה יודע, בסנטר, חותך. הם לא מפחדים מזה, למה?
כי זו תפיסה מאוד עמוקה, שנולדה מהרבה מאוד מורים ולימוד. והם לא מפחדים לאבד את הצורה. אז מורים, לפני לכתם, תמיד השאירו איזשהו לימוד. יש מסורת בזן על שירים לפני המוות. וזה מדהים את איך הם חיו, ואיך הם ראו את המוות. הם חקרו מאוד לעומק, מה זה חיים? מה זה מוות? למה באתי לפה? מה זה הדבר הזה? את יודעת, אם יש בחיים האלה סבל, אז מה החיים האלה? אז אחד השירים שאני אישית מאוד אוהב אומר ככה, באתי ביד ריקה, הלכתי ברגל יחפה. לדתי ומותי שני אירועים שהסתפחו זה בזה. איך הם תפסו את החיים? הם הבינו, הם לא יקחו שום דבר. אז הם לא רדפו אחרי שום דבר. אז הם עמדו לחיות. גם כי החיים שלהם היו קצרים, יחסית לחיים שנים שלנו. אבל האיכות אחרת לגמרי. אז אם אנחנו רוצים לדעת את מה שאנחנו שרים בסוטרת הלב, אוקיי? לא גדל, לא קטן, לא מתלכלך, לא מתאר, לא גובר, לא פוחד. אין עיניים, אין אוזניים, אין אף, אין לשון, אין גוף, אין מים. אין 18 דברים אנחנו חוזרים. אנחנו יכולים לשים את הטבע האמיתי. אז ההצמדות לגוף נגד. אבל עד אז, כולנו נצמדים לגוף. לכן כל הפחדים שלנו בגוף. אוקיי? לכן בסנסקריט, מוקשה זה בעצם שחרור. שחרור ממה? מהגוף. אז אנחנו אומרים, להשתחרר. יש הכנה. אז הגוף בתפיסה הבודיסטית נקרא כלא ארציות. שתצר אתה לא כל כך מבין שזה כלא ארציות. כשאתה מתמודד עם מחלה או מאוד מתבגר, אתה מבין, מה זה חתיכת כלא? אז תמצאו את הנקודה שמעבר לכלא. כדאי עכשיו, שעדיין יש כוחות. אחר כך מאוד קשה. תודה על השאלה.